זהות, החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל. עמנואל שחף, שלום לך. שלום, שלום. ספר עברית, אנגלית, ואפשר גם לבשר אוטוטו במועד המתאים, בתהליך יציאה לאור, גם בערבית. גם בערבית, טוב, בשעה כן. טובה, מתורגם, עכשיו עריכות וכו'. אז קודם כל מזל טוב, זו בשורה מדהימה שלוקחת את החזון לעוד ועוד. נכון, מביא את זה לקהל נוסף וזה חשוב. אגב, אם יש מסר אחד לקהל הערבי לקראת התרגום בערבית, שהיית רוצה שבמיוחד ייקח איתו אל לוח הלב שלו, מהו המסר הזה? שהעתיד שלנו הוא משותף, והוא משותף במדינה של כל אזרחיה, בצורה זו או אחרת. עם המילה שוויון. עם המילה שוויון, כן. לחלוטין, אין אופציה אחרת. זה די ברור, ואנחנו רואים את זה, אנחנו כרגע בחבלי לידה, סוג של חבלי לידה, שהתנועה הזאת למדינה משותפת של כל אזרחיה תקום, כי אנחנו רואים כמה אנחנו מתקשים עם מי שמגיע מחול בכלל, במסגרת של העלייה מאוקראינה, במסגרת של הפליטות מאוקראינה. כל הנושא של הפליטות, שכרגע מדברים רק על פליטים מאירופה, אף אחד לא מזכיר פליטים אחרים שיש פה כנראה בסביבה, אנחנו אולי שכחנו אותם. כל הנושא של הרב-תרבותיות בולט כל כך במדינת ישראל כל יום. ראינו את הלוויה של הרב קניאבסקי, שזו תרבות אחרת, התרבות של חרדים. זה אומנם יהודים, אבל תרבות אחרת. והתרבות הערבית וכל מה שיש פה, אנחנו מדינה רב-תרבותית, והמבנה של המדינה חייב לשקף את זה, אין ברירה. זאת אומרת, שאתה בא ואומר, ואתה מדבר על ההלוויה של אותם 300, 400, 500, 600 אלף חרדים בעיקרם שהלכו, מבחינתם זה היה סוג של ההלוויה של האריק איינשטיין שלהם, היצחק רבין שלהם, דמות מיתית. אתה בא ואומר, המיעוט או הגוש או האנשים או התרבות הזאת, גם היא חלק מאיתנו. כן, היא חלק מאיתנו, ויש הרבה תרבויות כאן, ואנחנו מנסים ליצור פריז.